בואנה, שמע, זה נראה כמו סרט אימה פה. תקשיב, עוד עכשיו בתמונה. אחי, חייבים למצוא את הבתולת ים השמנה הזאת. שמעתי משהו. זה היה M16. אחי, זה לא M16, זה בתולת הים השמנה. בכיוון שלה. אנחנו עוד נמצא אותה. יש לך פה הרבה ביד, אני זה. יש פה ריח של פיפי וחרה ביחד. אחי, יש פה חרה, תסתכל. לא, אחי. הנה. זה בתולת הים. היא פה.